הזמן עושה את שלו, ריקוד מעגל, שר אברהם טל, ריקוד שחיברתי ביחד עם אוהד עטיה. אנחנו מתחילים הפנים לכיוון התקדמות, משקל ברגל ימין. ימין, שמאל, צ'ה, צ'ה, צ'ה. כפיפה בשמאל חוזר, ובשמאל צ'ה, צ'ה, פונה לצד שני. ברגל ימין חוזר, שתיים, צ'ה, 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 שמאל חוזרים, וצ'ה, צ'ה, על הקו. מכאן, חצי סיבוב, פונה החוצה, שתיים, אחורה וקדימה, שמאל חוזר לאמצע, אחורה וקדימה, משקל עם כתף שמאל, נכנס בימין, אחת ושתיים, וברגל שמאל החוצה, דילוג ודילוג, ושמאל ימין שמאל, ומתחיל הכל מהתחלה. שמאל חוזר, שמאל ימין שמאל, ימין, שתיים, אחת ושתיים, שמאל חוזר, ופונה החוצה, ימין, שתיים, אחת, שתיים, שלוש, שמאל, שתיים, אחת ושתיים, משקל ופנימה, אחת ושתיים, ובשמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, בסוף אני מסתדר עם הפנים למרכז. מכאן פזמון עושים צעדה לאחור, ימין, שמאל, ימין, שב עם כתף שמאל למרכז, על שמאל שני ניתורים, ואני משלים סיבוב ימינה, אחת ושתיים ושלוש, ארבע ו... מכאן ברגל ימין, חילוף 2-3, קפיצה, סגירה עם מחייה ועוד מחייה. אני אראה את הספירה, ימין, שמאל, ימין, שב, נטר וצ'ה, צ'ה, צ'ה, קפוץ, טנטה. מכאן, משקל וסיכול וסיכול וסיכול, וברגל שמאל, שמאלה, 2, שמאל, ימין, שמאל, חוזר לאחור ושב, נטר. צ'ה, צ'ה, ימין, שמאל, טה, טה. משקל ושתיים ושלוש וארבע, שמאל, ימין, והכל מתחיל מההתחלה. עכשיו, אחרי שרקדנו את כל הריקוד פעמיים, יש לנו קטע מעבר על קו המעגל, ארבעה עקבים, ימין ושמאל, ימין ושמאל, שב, נטר, סקל, תימנית במקום, מכאן חילוף על הקו, ימין, שמאל, ימין, חילוף בשמאל כלפי מרכז המעגל, סיבוב, שתיים, אחת, שתיים, סגור, וגם זה חוזר, שלוש, ארבע, שב, קפוץ, הופ, תימנית, צ'אצ'ה בימין, פנימה בשמאל, אחת, שתיים, אחת, שתיים, סגור. בגרסה הארוכה אנחנו עוברים פה לפזמון פעם נוספת, ימין, שמאל, ימין, שב, נטר, צ'אצ'ה, צ'ה, אחת, משקל ויוצאים ויוצאים ויוצאים, שמאל, גם את זה עושים פעמיים, ולסיום, עושים שוב את הקטע מעבר, 2, 3, 4, 7, נטר, שמאל, ימין, שמאל, 1 ו-2, פנימה, 4, סיבוב, 2, וזה הכל, הזמן עושה את שלו. אנחנו כמה שיודעים מה היה שם באמת בשעות האלה שדיברנו יחד במעבר לא היה צריך לרחף כי כל מילה שנאמרה הייתה אמת שאירה את הנשמה לפעמים אני נזכר איך היינו כל השנים לפעמים המחשבות באות ולא עוזבות אותי יודע שהזמן את הריפוי יביא ומודה על השנים שהייתי שוטר, אולי גם קצת נביא. הזמן עושה שלא, הוא מזור לכל שכואב. אם לאלוהים לקח שישה ימים לבוא את כל שיש כאן מי אני שמעבר. ואנסה לשנות את הכל, כי הכל קורה ממי לבד. תחושה כזו שכל דבר במקום. שמח להמשיך, להתחיל מחדש את הכל. כל שמח להרגיש כמה אהבה יש עוד לגלות מהמתנות בדרך אין כה רבות מלאכים שמתגלים מתוך האנשים לפעמים אני נזכר איך היינו כל השנים לפעמים המחשבות באות ולא עוזבות אותי מרגיש כבר איך הזמן את הריפוי מביא שמח על הבחירה שבידי ועל כל מה שאין מביא הזמן